שאלה כמה פעמים, האם העסקה שהוסכמה מסתמנת כדבר טוב למרות הקושי הגדול, או שזה כניעה ללחצים של אומות העולם, יעשה נזק גדול בהרבה למדינה. האם זה מוסרי להחליף שבויים בעד רוצחים? האם מוסרי כעת הפסקת אש? כל הזמן מפרסמים ותולים מודעות של החטופים לשחרורם, וכן בתקשורת, איך עלינו להגיב על המצב הזה מבלי לפגוע במשפחות החטופים, כי זה רק מזיק. חלק ראשון, כידוע מהגמרא גיטין מ"ג, אין פודים שבויים יותר מכדי שוויים. שוויים הממוני בשוק, לא יותר. למה? אומרת הגמרא, דוחקה לציבורה. זה יעלה הרבה כסף לציבור. כסף לציבור. הציבור צריך כסף לבתי ספר, לכבישים, לא יודע. אי אפשר להכביד יותר מדי על הציבור. אומנם זו מצווה גדולה, אבל כל מצווה יש לה גבול כספי. שיטה שנייה, דלא לגרבו ולהיטו עליהם, כדי שלא יוסיפו לבוא עלינו. כי אם אתה פודה שבוי במחיריו, יתפסו עוד שבויים ועוד שבויים, וזה לא ייגמר. כמובן, עכשיו לא מדובר לשלם כסף, אלא לשלם במחבלים. אז ודאי שזה דוחקא דציבורא. מחבלים מתפזרים בארץ, מחבל משוחרר, 50% ממשיכים לרצוח. פתח 40%, חמאס 60%. עסקת שליט, 1,000 מחבלים, הרגו 83 אנשים, ועכשיו הם היו המנהיגים של העסק הזה. אז אתה לא יכול לעשות טובה לאדם אחד על חשבון אנשים אחרים. אתה אפילו לא יכול לעשות טובה לאדם אחד על חשבון אדם אחד. אתה אפילו לא יכול להציל הרבה אנשים על חשבון אדם אחד. תנו לנו אחד שנהרוג אותו, נהרוג את כולכם. לא. זה מבחינה הלכתית ברורה, ופה יש שני הנימוקים. גם דוחקא דציבורא, דוחקא שיהרגו, וגם שלא יעשו שוב. זה בכלל לא בעיה לחטוף מישהו. רואים אדם בודד, ילד קטן, שמים לו כלורופורם על הפה שלו יסק, הוא נראה על המקום מתעלף, שמים במזוודה בשקית, מחביאים אותו איפה שרוצים, ומבקשים לשחרר ולשחרר. ולכן, זה טעות. זה סיבה א', או שתי סיבות שמעלו. ב', כל זה נאמר בגלות, ולא במלחמה. במלחמה לא עושים עסקאות. במלחמה לוחמים. הרב צבי שכטר,
רב גדול ישיבה אוניברסיטי, בגדרי המדינה ומלחמותיה, ספר בעקבי הצון עמוד רשב"ב. בסוף הקיץ בשנת תש"ל תפסו טרוריסטים ערבים שני אווירונים מלאי יהודים תיירים בחזרתם מארץ ישראל לאמריקה ולחום לירדן, והיו מאיימים להרוג את כולם. בין השבויים היה הגאון הרב יצחק הוטנר ז"ל, ראש ישיבת רבינו חיים ברלין בארצות הברית. ואז עלה הלב חבר מתלמידיו העשירים להגיש כמה מיליוני דולרים למשרד החוץ של ארצות הברית, שיגישו הון זה לערבים הטרוריסטים על מנת שישחררו את רבם. ודנו אז הרבנים בדין המשנה, גיטין מ"ה עמוד א', אמרתי מ"ג זה מ"ה, ובדברי התוספות שם, דבשבוי מופלג בחוכמה, מותר לפדותו ביתר מכדי דמיו. כי רבי יהושע בן חנניה ראה בבית הסוהר ברומא ילד קטן, ראה שהוא עתיד לגדולות, ואמר אני מוכן לפדות אותו בכל כסף שבעולם. אבל זה דוח כדי ציבורה וזה, לא, זה מיוחד. טען אז כנגדם רב יעקב קמינצקי, רב גדול באמריקה, דין החשבון הזה צודק כלל. דוכל הך דינה לפדיון שבויים, לטה אלא בשעת שלום. אבל בשעת מלחמה אי אפשר לומר שמחויבים להפסיק מללחום על מנת לפדות את השבויים בממון. שהרי על ידי כך נמצאנו מסייעים לאויב באמצע המלחמה. קל וחומר אם לא פודים בממון אלא בטרוריסטים. כי על ידי מתן כספים הגדולים לאויב, הלא יוכלו לחזק עוד יותר את מצבם במלחמה. והיות שמדינת ישראל הייתה בשנת תש"ל במצב של מלחמה, אסור היה למסור הכספים למשרד החוץ של ארצות הברית על מנת למוסרם לטרוריסטים. עכשיו, יש אומרים, חייל שבוי זה מיוחד. הוא חייל, הוא מוסר נפשו, אז אנחנו חייבים להציל אותו. איפה זה כתוב? זה חלק ממסירות הנפש, שיכול ליפול בידי האויב, יכולים להרוג אותו, לענות אותו, זה חלק מהחשבון. מה נעשה? איפה זה כתוב שמותר לשחרר טרוריסטים בשביל חייל? אין לזה מקור. יש אומרים שאם נשחרר שבויים, זה יעלה את המורל באומה. תשובה, ודאי חשוב מאוד להעלות את המורל באומה. אבל איפה כתוב שזה מצדיק בגלל זה לשחרר מחבלים שחזקה על 50% מהם שיהרגו, וזה דוח כדי ציבורה, וגם יחטפו הלאה? איזה סברה יש בזה? אלא מה, כמובן, חס וחלילה, לומר דברים קשים למשפחה, אנחנו מבינים אותם, ברור, ברור, ברור. אבל אי אפשר לנהל מדינה על פי תועלת של מועטים לעומת כל המדינה. יש חובה לשחרר שבויים, ויש חובה לדאוג לכל האומה. גם מה ש...
היו רוצים לשחרר את הרב יצחק קוטנר. תמורת הרבה כסף. כבר דובר על זה, בים של שלמה, של המארשל, גיטין דלת, סמרבב. שמעתי על המערה מרוטנבורג, רוטנברג, אותו דבר, זיכרונה לברכה, שהיה תפוס במגדל אייקסהם, אינגזיסהיים, אותו דבר, כמה שנים. והשר טבע מן הקהילות סך גדול. והקהילות היו רוצים לפדותו. הוא היה הכי גדול באשכנז. ולא הניח. כי אמר, אין פודים משפיעים יותר מרדידים, אין. ותמה אני, אומר המארשל, מאחר שהיה תלמיד חכם מופלג. ובוודאי, דעתו הייתה, שאם יפדו אותו, אם כן יש להם יחש, שלא יעשו כן כל השרים לתלמיד חכם המופלג שבדור. אם נשלם מיליונים על תלמיד חכם גדול, מחר יחטפו את כולם. ותשתכח התורה מישראל, ומשום אחי אמר החסיד, מוטב שתאבד מעט חוכמה היתרה מישראל, ממה שתהווה את חוכמת התורה עיקר, וזה האות שאז פסקה אותו הדבר ושמד לתפוס חכמי הגולה. אם כי יש אומרים שאין לזה מקור היסטורי, אני לא יודע, לא בקיא בהיסטוריה, אבל זה לא משנה. העיקרון ברור. יש אנשים שאלו שאלות מחוכמות. פדיון בדמים מרובים על ידי חברת ביטוח. ביטוח פדיון, כלומר אם הוא שבוי, חברת הביטוח חייב לפדות אותו. טוב, זה כבר פלפולים דקים. ולא נראה, כי על השיטה בגמרא, שיקחו עוד, אומרת הגמרא, תשמע, ללוי בר דרגה, פרקלי ברטה, הוא שחרר ודאי את ביתו, בתליסר אלפי דינרי זהב, שזה סכום עתק. אמר הבא יהיה, אומן למלן, ברצון חכמים עבד, דילמה שלא ברצון חכמים עבד. ולכן, אם יסתובבו מחבלים וירצו על ימין ועל שמאל, זה לא מוסרי. אם עקב זה יחטפו, זה לא מוסרי. חייל שנופל בשבי הוא כמו כל אחד. יהודי שנופל בשבי הוא כמו כל חייל. כל קילומטר גבול, כל אזרח חייל. להיכנע לתקשורת ולהורים זה לא מוסרי. צריך גם לדאוג לאחרים. לכן נראה שכל הדבר הזה טעות גדולה. כן, הוא רוצה לשאול. הוא נביא, הוא יודע מראש מה אני אגיד, ואפילו מה אני לא אגיד. זה נביא חשוב. זה בהמשך. הרב שלמה גורן, פדיון שבויים תמורת שחרור מחבלים, תורת המדינה, עמוד 434.
כיוון שאנו נמצאים במצב מלחמה עם ארגוני הטרור, ברור ששחרור המרצחים במספר כה רב מגביר את סכנת החבלה והטרור שלהם, ומגדיל את כוחם ויכולתם לפגוע במדינת ישראל, ובכל מקום בעולם אשר ידם נטויה. אין מידת הדין נותנת לנו הזכות לבוא לציבור ולומר, מוטב שתיכנסו איתם לספק מוגבר של סכנת נפשות, כדי ששלושת השבויים יצאו מסכנה, כאשר אנחנו יודעים שזה יגביר את תאבונם של המחבלים. במצב כזה ברור לדעת כל הפוסקים שהזכרנו, שאין לפדות את השבויים אלא אחד כנגד אחד. או כשיקבע שכל מי שרצח ממש נשפט למאסר עולם, אין לשחרר אותו. אחד נגד אחד. גם זה לא ברור. כי מנהיג הטבח היום הוא שוחרר בעסקת שליט, והוא הנהיג את כל העסק. תלוי איזה אחד. הוא אומר לו, אם הוא רוצח לו, טוב. הוא מעשה ברוזנווסר, נותר במטולה, שנחטף. ודרשו תמורתו שחרור הרבה רוצחים. ממשלת ישראל אמרה, לא. לחצו, אמרו לא. וטלטלו אותו ממקום למקום, כי ידעו שננסה לשחרר. בסוף הם נחתו. ביקשו שחרור, לא יודע, קדי אחד. שחררנו אותו, הבינו אותו ברכב לגבול הצפון, הם שלחו אותו ברגל, הגיע ברגל, חיכתה לו קצינה עם זר פרחים, ושאלה אותו, אתה צריך משהו? אמרה, כוס מים. זהו. עכשיו, אם עסקה אסורה, מה הפתרון? פתרון מלחמה. כמו אלי כהן, שהכנו מלחמה שלמה, לשחרר אדם אחד. אברהם אבינו, מלחמה שלמה, לשחרר לוט אחד. משה רבינו, שפחה אחת. שמעון ולוי, אחר כך יעקב אבינו, שכם לקחתי וחרבי וקשתי, בחורה אחת. סבנה, מבצע מלחמתי. מבצע... איך קראו לו? אנטבה, מבצע מלחמתי. אמרנו, בסדר, נעשה רמייה. ארצות הברית, אין כניעה לחטופים. מלחמה. זה הפתרון. אף על פי ש... 318 חיילים של אברהם אבינו היו עלולים לפצע, להרג בשביל אחד, ארבע מלאכים. זה גדר של מלחמה. אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. בעקבות מלחמת העולם השנייה, הקימה המדינה ועדה בראשות השופט בדימוס אליהו וינוגרד, לחקירת אירועי המלחמה. בדוח הסופי הקדישה הוועדה פרק שלם לנושא חטיפות חיילים והתמודדות עם העניין. כך נכתב שם. הנורמה המקובלת בעולם העתיק הייתה ששבוי דינו מוות או עבדות, והצלתו מאלה הייתה פדיונו תמורת כסף. במשך שנות הגלות עסקו קהילות ישראל רבות בפדיון שבויים יהודיים בעקבות חטיפתם, מעשרם או נפילתם בשבי. נועל החלפת שבויים בסיומה של מלחמה קיים בעולם במאות שנים אחרונות. לימים נוסו לזה אמנות בינלאומיות כיצד יש לטפל בשבוי ולנהוג עמו. אך ההתמודדות מול ארגוני הטרור בעניין זה מסובכת וקשה לאין ערוך.
ארגוני הטרור אינם רואים את עצמם מחויבים לאמנות בינלאומיות ביחס לטיפול בשבויים ולהתנהגות עימם, במחיר שהם תובעים תמורת שחרור חיילים שבויים או אף גופות גבוה מאוד. כל מה שרואים עכשיו, רצחו, אנסו, לא יודע מה עשו. הם אינם מספקים מידע אמין ובטוח על מה שבידיהם, מתאכזרים ועושים מניפולציות רגשיות רבות. תשס"ד, 16 שנה, לא השתנה. פונים ישירות לדעת הקהל ובמיוחד למשפחות השבויים כדי ללחוץ על קובעי המדיניות להסכים לשלם מחיר גבוה לשחרר מחבלים רבים הכלואים בישראל. מאז קום המדינה בוצעו כמה עסקאות להחלפת חיילים ישראלים שבויים תמורת שחרור מאות ועד אלפי מחבלים. סוגריים: שחרור ששת חיילי הנחל מלבנון בסתיו תשמד, שחרור שני חיילי נחל עסקת ג'יבריל תשמ"ה, זה תוספת אחר כך, גלעד שליט תשע"ב. נחתמו עסקאות דומות גם להבאת חיילים חללים שבויים לקבר ישראל. איש לא ישפוט את בני המשפחות של החטופים עד שביניהם היעד החשוב ואולי אף הבלעדי הוא הצלת יקירה. אך מנהיגיה של אומה צריכים לקבל אחריות לא רק לחטופים ולמשפחותיהם אלא לציבור כולו. אנחנו מאמינים כי הציבור בישראל יודע את הדברים האלה ויכול לקבל אותם ואת השלכותיהם אם יוצגו בצורה עקבית, אחראית ורגישה. חשוב לציין כי אם אכן האתוס החברתי היה כזה שרוב הציבור היה סבור כי נכון לשלם כל מחיר לשחרור חייל חטוף, היה דבר מעורר סימן שאלה משמעותי לגבי יכולתה של ישראל לשרוד באזור בו היא ממוקמת. התמיכה הציבורית הרחבה והבנה בכיבם של המשפחות אינה זהה לאמונה כי הדבר הנכון עבור ישראל הוא פעולה לשחרור החטופים בכל תנאי ובכל מחיר. עד כאן דברי ועדת וינוגרד, וקבל את האמת ממי שאמרה. זה החלק הראשון. חלק שני, אני הדל לא מכיר כל הנתונים. אני לא יודע אם הממשלה יודעת, אם הקבינט הביטחוני יודע, הקבינט המצומצם כן, אני לא יודע. פסיקת הלכה מורכבת משניים: הלכה, ידיעת ההלכה, וידיעת המציאות. כל דיין הדן דין בין דין אמת לאמיתו, שותף לקדוש ברוך הוא. כפילות, אמת למיתו. תוספות, סנהדרין י', נדמה לי, תוספות, לפוקי דין מרומה. דין מרומה הכוונה, עדים משקרים, ואני הדיין לא מצליח לפרק את השקר. מה אכפת לי? התורה אמרה, על פי שניים עדים יקום דבר, אני פוסק, לי הקולר תלוי על סברם. לא. אסור לך, כי הרי אתה יודע שזה שקר, ולכן אסור לך לדון. מה תעשה? שלח לבית דין אחר וכו' וכו'. סוגריים, זה גם הובא באיגרת ש"ג של הרב קוק, שנתפסת בהתחלת ספר אורות התשובה, שכדי לחנך את הדור לא מספיק לדעת תורה, צריך להכיר את הדור, וכן צריך להכיר את המציאות. אני איני מכיר את המציאות. מה יכול להיות? אני לא יודע מה יכול להיות.
ראש הממשלה, הוא דיבר 14 פעמים בטלפון עם נשיא ארצות הברית על הנושא הזה. כנראה אין מה לומר. וכפי שהסברתי פעם, אנחנו זקוקים לארצות הברית וחייבים לעשות מה שהם אומרים לנו, כי הם נותנים לנו מטוסים, תחמושת, הגנה מאיראן. הקימו ראש הממשלה ולא יודע מי, אמריקאים, חדר סודי. אני לא יודע מי היה בחדר הסודי, לא יודע מה דיברו בחדר הסודי, אבל כנראה דיברו דברים שאני לא יודע. כיוון שכן, יש פה נעלמים שאני לא מכיר. ולכן אי אפשר להביע דעה. כל מה שאמרתי עד עכשיו זה אמת ויציב ונכון. גמרות, ראשונים, אחרונים, רב גורן, הגריב, גאון ועידת וינוגרד. כל זה הלכה, אבל פסיקה צורדת המציאות. אי אפשר להיכנס לספקולציות ולפלפולים ולהשערות. אי אפשר. אני לא יכול. לכן אני אומר, אני לא יודע. אולי יש נתונים במציאות שאני לא יודע, שאם הייתי יודע, הייתי אומר אחרת. ואולי זה כן טעות חמורה. הרבה אומרים שזה טעות חמורה. אבל אני לא יודע אם הם יודעים כל הנתונים. יש גם הורים של חטופים שאומרים שזה טעות חמורה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אני לא יודע. בינתיים, מי שבא לחבק אותו, לנשק אותו, בסדר. אם זה איש, לנשק אותו. אם זה ילדה, תחת גיל 3, אפשר להקל, וכולו. ולשמוח, ולברך שהחיינו. ולא לעסוק בספקולציות. אף על פי שכידוע, במדינה הזאת כולם יודעים את הכל. ובישיבה הזאת, בוודאי שכולם יודעים את הכל. אשרינו, ששחינו, שגדילים פה, תלמידי חכמים, שיודעים את הכל. אבל אני תלמיד חלקי. לא כל הזמן אני פה, אז אני לא יודע את הכל. כן. אתה שואל, אולי נשאל רב? לא, נשאל מי שיודע, כלומר, הגורם ביטחוני, כלומר... אולי רב ישאל את ראש הממשלה. א', שכחתי לומר, יש הרבה רבנים מאוד שבעי רצון מן ההסכם הזה. אני חושב רבני ש"ס. ב', ואתה חושב שראש הממשלה יגיד לרב? זאת אומרת שראש הממשלה ימסור לרב את הנתונים. אתה חושב שראש הממשלה... אתה חושב שראש הממשלה ימסור לרב את הנתונים. כל כך הוא מכבד רבנים. זה משהו טוב. הוא לא יגיד. נקודה. יש בדיחה. המטכ"ל יושב אם להתקיף או לא. זה ראיתי בספר של גאון אחד, רק שכחתי שמו. גאון שעלה מאמריקה ולימד במבשרת ירושלים. רב זיז, לא זוכר. המטכ"ל שואל את הרבנים, לצאת לקרב, לא לצאת לקרב. תודה רבה. דנים, גמרא. תוספות, קושיה, תירוץ, דיון מאוד עמוק ורציני,
אחרי זמן מה דופק הרמטכ"ל. סליחה, בינתיים יצאנו למלחמה וניצחנו וחזרנו. שכוח. הקיצור, לא כל הרבנים מבינים בזה. עם כל הכבוד לרבנים. פרקי אבות, מה שלא יודע, אומר, לא יודע. ראשי הישיבה פה, הם יודעים את הכל. אם אומרים להם, לא אומרים, הם לא יודעים. מה נעשה? אתה לא יכול לדרוש מראש הממשלה שישתף רב. איזה רב. ולסיום, מילתא דבדיחותא שאני אוהב לספר. יוצאים למלחמה, כהן משוח מלחמה, מי שבנה בית, הביתה. כל החבר'ה החבוצים, היעילים, שבנו בתים, ואז חוזקים, שליש, רבע הולכים, שליש הולכים. כל מי שנטע כרם, כל החקלאים, כל הקיבוצניקים, כל המושבניקים, כל מי שנשא אישה, הביתה. כל החבר'ה הצעירים שהתחתנו, הביתה. כל הירא ורך לבב, לפי רבי יוסי הגלילי, שירא מעבירה שבידו, אפילו נתהפכה לו רצועת תפילין, הביתה. הביתה. נשארו כמה רבנים זקנים וצדיקים לנהל את הקרב. טוב, אז מינו גבאי. בלי גבאי אי אפשר לעשות כלום. נכון? שמעתם את הגבאי. אמר הגבאי, רב יעקל, ככה המשכילים עשו צחוק מהנציב. רב יעיש ברקל, מכובד, בעירייה רישן. מכבד מת השעוס רישן. ירסון פניך, שאין לך צירו בני. מי שבר רב עושים אברהם ישרק, יברד רב יעקל, רב יעשי, ברב עושים אברהם ישרק. שרב את זה, הוא משפחתו, וילדו, וישתו, וילדו, וילדו, וכל. שברד רב עושים. רב, מוטל בוד רב מכובד שני. ככה עשו צחוק מהנציב. אמר הנציב, נכון, ובכל זאת ניצחנו. טוב.